Как дела? Что ты хочешь? יש לי וידוי. יש לי וידוי ככה. אני נמצא עובד בחדר חזרות. וגיליתי שיש כמה שירים, מה נקרא, לכל דבר יש מחיר. נגיד זה ככה. עבודה בחדר חזרות יש מחיר לא פשוט. יש כמה שירים שאני לא יודע אם אני אוכל לשמוע אי פעם יותר בחיים שלי. ואני הולך למנות לכם את השירים. כדלקלן, כלהלן. כדלקלן. אחד. מוסטנג סלי. וזה מהופעות בלוז. שתיים. שיר שהרגע שמעתם בצהרי היום. שלוש. הזמן שלך של היהודים. ארבע. תני לי יד, תני לי מקום. חידוש של היהודים של מאיר בנאי. והרשימה עוד ארוכה, אבל כאן נעצור. ארבעה שירים. מה שנקרא, Oh yeah! ולכן, ובזאת, וכלומר, שבוע טוב.